והאנגלים, כל הבנייה האנגלית בירושלים היא בנייה נאו-אוריינטלית. אז פה אנחנו רואים את התחרות הזאת בין שתי אסכולות סביב שני הבניינים, בניין רוזנבלום למדעי היהדות שנבנה ב-1940 ובניין הספרייה הלאומית שנבנה ב-1930. היום שניהם חלק מהפקולטה למשפטים. אז אתם רואים שוב את הרצון ליצור מקדש, יש לי גם על זה הרבה דברים, אבל הזמן דוחק, אז אנחנו ממשיכים. את הסגנון המחודש בקורת, תראה, הבניין החדש. כן. לא, כל... יש ברחבי האוניברסיטה, יש בשישה בניינים היסטוריים ששרדו מתקופת המנדט ושולבו באוניברסיטה. בואו נתקדם. כולם איתי? תיארה, הודעה טכנית משמחת או לא משמחת, תגידו אתם, הסיור יימשך עד 13:30, אני לא יעלב מי שצריך לעזוב, זה בסדר גמור, אבל אני פשוט לא רוצה, אני אוהב לסגור את המעגל, ואם מישהו פשוט בלהט כמו אחותי שנפרדה ממני לפני כמה דקות, שהיא נסעה לרחובות, אבל אני מתכנן את הלוז לסיים ב-13:30, אז מחילה מאלה שנאלצים לעזור, פשוט אחרת אני סוגר את הנושא באמצע. אנחנו נמצאים פה ליד עוד פסל סביבתי מעניין בסגנון הפסלים של רן מורין. לפני אי אלו שנים, ב-2002, אם אינני טועה, פה מסעדת פרנק סינטרה שמו תיק עם חומר נפץ והוא התפוצץ ונהרגו 9 עובדים וסטודנטים של האוניברסיטה ונפצעו איזה 70 ורצו להקים טל, איך קוראים לה? סליחה, רצו להקים בדיוק פסל סביבתי שמצד אחד יבטא את השוק של האירוע, אבל מצד שני שלא יהיה מין סוג של אנדרטה שתפחיד את הסטודנטים מחול וכולי. אז ביקשו מרן מורין שהוא אוהב עצים וכל מיני רעיונות עם עצים, ואז באמת הוא בנה את העץ הזה שמקבל שוק ומקבל הטיה, אבל הוא נשאר עם השורשים על אדמתו. אז זה לא קשור לנושא העיקר שלנו, אבל זה קשור לרן מורין שהזכרנו אותו. בואו נמשיך. ליד, אמרתי ששישה בניינים היסטוריים נותרו ושולבו במבנה החדש. אתם יכולים לראות את כמובן את ההבדל בין האבן המנוסרת, כן, האבן גיר המנוסרת שקוראים לה שיש, כן, עם הציפוי, זה הבניינים הזה, לבין הבניינים ששייכים לדור של תקופת המנדט. ששת הבניינים ששוקמו, אז נגיד שניים מהם, כפי שראינו, הפכו למשפטים, שלושה הפכו ליהדות זמננו, פיזיקה ומתמטיקה ומיקרוביולוגיה, ואחד הפך לבצלאל. הבניין שנשאר, שהיה בניין ארכיאולוגיה ונשאר עד היום, וזה הבניין הזה שמולנו, נשאר כבניין ארכיאולוגיה. הוקם, המכון לארכיאולוגיה הוקם על ידי אליעזר ליפה סוכניק. אבא של האחים ידין, למעשה הם היו שלושה בנים, בן אחד נהרג ב-48, היה טייס, נהרג ויש לו אנדרטה לזכרו בגן העצמאות בתל אביב. שני הבנים האחרים זה יוסי ידין, כן, מהקאמרים, איפה זה? ויגאל ידין, והוא היה רגיל להגיד, סוכניק האבא, הוא אמר שיש לי שני בנים, אחד עובד בתיאטרון והשני שחקן. ובאמת יגאל ידין היה רב פנים, הוא היה גם איש צבא בכיר, היה רמטכ"ל, ואחר כך הוא היה איש מדע, איש אקדמיה, ואחר כך איש פוליטי, הקים את דש, היה מהמגלים של מצדה, היה אלוף ביחסי ציבור, כן, עוד דברים, מגילות בר כוכבא, והוא זה שטבע את הביטוי
הרמטכ"ל הראשון נפגש... השני. קבל דרישת שלום. כן, הראשון לא נספר כל כך, בגלל שהיה חולה. נפגש עם הרמטכ"ל האחרון של מדינת יהודה החופשית. אז זה המכון לארכיאולוגיה, ובאמת אפשר לראות פה גם אוספים, אבל הדבר החשוב לענייננו, שאני לפיכך נתכנסנו, כמו שאומרים, זה שכשהקימו את הבניין הזה, אפרופו נושאים של חיבור ימינו כקדם, כן? מה הדבר שהם הקפידו לעשות כשהם הניחו פה את היסודות לבניין? לשלב פה אבן מהחומה השלישית, כן? אז במקדש השלישי משלבים אבן מהחומה השלישית, והיא משובצת פה, אפשר לראות גם צילום שלה. אם אגב, גם השלט שפה למעלה, בית הנחות לעתיקות היהודים, היה הרבה שנים מכוסה במטפס כזה, עד שאני ממש ביקשתי, התחננתי מהגננים והאחראים עליהם שיחשפו, זה שלט אותנטי כל כך יפה, בית נחות ולא מוזיאון, כן, מילה תנכית. אז מי שנורא חשוב לו יכול להיכנס, מי שרוצה לחסוך את הזה יכול לראות את הצילום פה של האבן, איפה היא? מאחורי העץ. הנה היא פה, היא פה משולבת פה. רואים פה אבן בולטת קצת כהה, כן? זהו, בואו נתקדם עוד. מה שעושה את זה טלגרפית, כן, אני לא עושה פה את הנאומים של הרב קוק ושל בלפור ושל ויצמן, שהם מאוד מעניינים לנתח אותם דווקא במקום הזה, אבל תחברו את זה לתמונה שראיתם, כן, של הקהל שיושב פה על כלומסאות העץ, לפני שבנו את האמפי הקבוע, תכף נדבר על המילה אמפי, כן, גם על הבימה, שהפכו אותה לבימה של קבע, אגב, למטה היו האוספים של אפרים הראובני, את הפטנט שהוא המציא כדי לשמר צמחים ולהראות את המוזיאון הצמחי שהוא הקים. פה למעלה היה הבית של גריי היל, שממנו בא יורדת השיירה של הנכבדים ומתיישבת על הבמה, כך אפשר לתאר את הטקס. פה עומדים למעלה כל מיני אנשים שרוצים גם כן להשתתף באירוע. אגב, כל כך הרבה אנשים ביקשו כרטיסי כניסה לטקס והפעילו שיטות. אליעזר, איתמר בן אבי, הבן של אליעזר בן יהודה, איתמר בן אבי, כתב בעיתון דואר היום שענפים אנשים כדי לקבל כרטיסי כניסה הפעילו אמצעי תמחנות, הפעילו תמחנות. אני חידש מילה בעברית, מה זה תמחנות? תמחנות זה משון תמיכה, זה פרוטקציה, זה נראה, הפעילו פרוטקציה. אז הוא חידש את המילה הזאת, היא לא נקלטה בשפה, אבל מצאתי אותה. הוא הפעיל תמחנות, הפעיל תמחנות, כן? זה נשמע כמו תחמנות. זה מראה כמה שהעניין הזה היה חשוב לאנשים, כן? להשתתף בטקס כולו, לשמוע נאומים וזה, לא חילקו שם שום דבר. אבל זה היה ממש להיות מחובר אל ההיסטוריה ואל הטקס המכונן של ההתחדשות היהודית. למי ששאל אותי למה הקימו את זה בצד הזה, כשאתה עומד פה אתה בעצם מבין את ההוד וההדר והמשמעות של לראות את הרי מואב. למה הרי מואב? כי שם ערבות מואב, מה קרה בערבות מואב? שם נכנסו בעצם לארץ. זאת אומרת, אנשים בנאום שלהם כל הזמן חיברו את זה, הנה, מפה אנחנו מחדשים ימינו כקדם, חוזרים אל הארץ, ואז עוברים אל הצד השני ורואים את מקום המקדש. ככה הם קינו את העיר העתיקה. כן, היום אסור להגיד כאלה דברים, כן, להגיד שרואים את מקום המקדש. זה עכשיו... אז אם כן, זה התיאטרון המעלות, כפי שנקרא בעברית תקנית, אבל בפי כל העיתונים, גם והאנשים באותה תקופה וגם כיום, זה נקרא אמפי תיאטרון. אמפי זה כפול, כמו רכב אמפיבי, כן? כפול, אבל השפה היא יותר חזקה לפעמים מהחוקים הדקדקנים, וגם היו לי דיונים כשכתבתי את המאמרים שלי, האם לכנות איזה אמפיתיאטרון או תיאטרון. תיאטרון, כשאתה אומר למישהו תיאטרון, הוא ישר חושב על הבימה, על תיאטרון ירושלים, על משהו סגור.
אתה לא יכול לקרוא למקום כזה תיאטרון, זה לא, לא תופס בשפה. כשאתה קורא לזה אמפי תיאטרון, אז אתה מבין על מה מדובר ישר. תיאטרון פתוח, אני יודע, משהו כזה. בכל אופן, זה לגבי הוויכוח הלשוני. ומכאן, למרות המראה המרהיב, ושאפשר גם כמובן לדבר על, על מה שאנחנו רואים, על השטר המדבר והמדבר וכולי. רגע, למה? אחת וחצי זה סופי, אני לא מעריך יותר. איפה? שיקמו חלק. וב-1925 הוסיפו לו אגף, שהוא הפך להיות החלק של הכימיה ומיקרוביולוגיה. אז פה גם הרימון, זה היה פה. זה היה, אחר כך, הסיפורים הצבאיים, זה כבר בקדנציה הבאה, אבל זה היה המקום בעצם שבו התחילו את הניסויים של חיים, אח של חיים ויינשטיין, הייתה לו פה מעבדה, כמו היה כימאי. ואחר כך בנו את הבניין הראשון בעצם שתוכנן באופן מוחלט כבניין חדש, זה בניין מתמטיקה על שם איינשטיין. יש אליו אגב מבחוץ את משפט פיתגורס, מצויר ככה בשיש אדום שחור ולבן. העץ מסתיר, הענף. כן, הענף בדיוק מסתיר את הדגם הזה. והיה פה עוד בניין פיזיקה. ליד בניין פיזיקה שהוא במדרון המזרחי, שם התקיים הטקס של הנחת אבני הפינה. מה זה היה? הוא לא חייב? בניין פיזיקה, זה אומר היה. הבניין הוא כרגע משולב בתוך בניין בצלאל. מה שנעלם, ושעניין אותי מאוד, הטקס, הנחת אבני הפינה, הסתיים בזה שבנו אנדרטה כזאת. אני אומר לכם ציור שלה. איך אנחנו? בנו איזושהי אנדרטה, זוכרים את עץ הברוש? כן? בנו איזושהי אנדרטה, מין פירמידה כזאת שרואים את 12 האבנים. אפשר לראות את זה, הנה אתם רואים שוב את עץ הברוש, שמופיע גם בצילום וגם בציור. זה ציור שנמצא מעל מיטתו של ויצמן ברחובות, צייר הצייר שור. כאן אתם יכולים לראות צילום של הפירמידה הזאת של 12 אבנים. זה קרה בשנת, אמרנו, 1918. אבל שנים אחדות לאחר מכן, כל העסק הזה נעלם. והתחלתי לחשוב למה בעצם זה נעלם. מה דבר כל כך חשוב ומכונן של הקמת האוניברסיטה, למה שזה ייעלם. וכתבתי גם על זה איזשהו מחקר קטן, ניסינו לברר איפה זה היה, והייתה לנו השערה שאם תמנו מגילת קלף ועשו את כל הטקס הזה, אז זה צריך להיות באיזשהו מקום. אז שכנעתי את הנהלת האוניברסיטה לעשות, במקום שחשבתי שזה, שכנעתי את הנהלת האוניברסיטה לעשות חפירה ארכיאולוגית, סמי-ארכיאולוגית. אתם רואים פה את הדחפור ואת החפירה, יחד עם אסף זלצר ועם יעקב גרוס עליו השלום, שגם כן חוקר ארץ ישראל שהיה שותף לעניין הזה. חיפשנו כל מיני דברים, אבל בסופו של דבר, איך אומרים, מה שהעלינו זה חרס, לא מצאנו שום דבר, ובעצם זה נשאר כתעלומה, מה קרה ל-12 אבני הפינה של האוניברסיטה. בכל אופן, זה היה כאן במקום הזה, אותו טקס שסיפרתי עליו, ומכאן אנחנו נמשיך לנקודה האחרונה שלנו. זה תיק 4,000. אולי זה נקבר תחת הבניין. חיפשתם בחצות של משה דיין? מכאן אנחנו נמשיך לנקודה האחרונה שלנו, וזה בית הכנסת והתצפית המערבית. עושים שנולים פה. אחת לכם פה, אתם יכולים, קודם כל, אנחנו עומדים בחברתו של איינשטיין, שהוא מותג ששייך לאוניברסיטה העברית. איינשטיין הוריש את כל עזבונו המדעי לאוניברסיטה העברית ואת כל הזכויות, מה שנקרא זכויות היוצרים, וכנראה לפחות ל-70 שנה, אני לא יודע אם זה חלף כבר, הוא נפטר ב-53. אז יש לאוניברסיטה תמלוגים על כל תמונה של איינשטיין שמופיעה באיזשהו פרסום או משהו. ובין השאר אתם רואים פה את איינשטיין שתמיד היה הולך עם גרב אחת כזאת וגרב אחת כזאת, היה רוכב על אופניים מבסוט, והוא כותב פה את המשפט שכל עוד אתה, כל עוד אתה רוכב, אם אתה מפסיק להתקדם, אתה נופל. זה משפט פיזי, בשביל זה לא צריך להבין את תורת היחסות, גם אנחנו יכולים להבין. אם תסתכלו ימינה או שמאלה, תסתכלו על זה בניין מדעי הרוח, זה בניין הספרייה הלאומית, אני לא אעזור כלום, אני קורא לזה בניין הספרייה הלאומית. וזה היה שם, כן? זה היה בניין הספרייה הלאומית המקורי.
ואתם רואים את הכיפה הלבנה, עכשיו תחשבו שזה רק אחת משבע הכיפות הקטנות, תחשבו באיזה גודל הייתה אמורה להיות הכיפה הגדולה, ומכל מקום בירושלים היו רואים בעצם את הבניינים האלה, קו הרקיע הזה שהראיתי לכם, הוא בעצם אפשר פה להמחיש אותו, וגם את הסגנון הבנייה, שאתם רואים שזה נאו-אוריינטלי, כלומר זה בנייה שהמאוד האדריכלים האנגלים מאוד אהבו, משהו שכאילו מזכיר את הקשתות ואת המשהו הביזנטיני הזה, כן, של ירושלים. זו חדשה אם כך. בניגוד לבנייה של הסגנון הבינלאומי. החפ"ק של הרצופים? כן, זה הרצופים, בלי שם. זה קרוב להדסה. אנחנו רוצים להבין ולחזור לשאלת הפתיחה, למה בעצם בחרו בהר הצופים. אנחנו צריכים עוד לפני השיר מעל פסגת הר הצופים, שחובר בשנת 1928, חובר בשנת 1928, אבל 14 שנה לפני כן, 15 שנה לפני כן, נבחר הר הצופים. ואני רוצה להקריא לכם פה שוב שני מכתבים קצרים. רגע, שנייה. אני רוצה להקריא לכם שני מכתבים קצרים שמיד אחרי שהתקבלה בקונגרס ההחלטה להקים את האוניברסיטה בירושלים, אז שני אנשים כותבים למנחם אוסישקין ומציעים לו להקים את האוניברסיטה על הר הצופים. קודם כל כותב אליו אדם שאתם מכירים אותו היטב, דוד ילין, כותב מכתב לאוסישקין וכותב לו ככה: אם אינך חושב לעסוק בגאולת ירושלים, גם לא במקומות ההיסטוריים, הייתי מציע לפניך להתעניין שנשיג כל הקרקעות הנחמדות אשר על הר הזיתים, כלומר הר הצופים אשר מצפון להר הזיתים. שימו לב להדגשה. אלה המקומות אשר מכולם רואים את כל ירושלים העתיקה והחדשה במראה נפלא, ואשר בכל מקום שבירושלים רואים אותם, מהם רואים גם את ים המלח והירדן וכל הסביבה. ובכל המקומות האלה לא דרכה עדיין רגל היהודי, כי אם הרוסים במגדלם, שימו לב למגדל, אתם רואים אותו פה? השפיצי הזה? הגרמנים בסנטוריום שלהם, האנגלים בווילה של סר גריי היל, ובכל זאת ישנם עוד די מקומות שם שנוכל ליצור בהם עיר ירושלים שלמה ונפלאה. זהו מכתבו של דוד ילין, שהוא מציע לרכוש את האדמות פה. מכתב בלשון מאוד דומה כותב אדם שאתם מכירים אותו בתור שם של רחוב בתל אביב, מנחם שיינקין. והוא גם היה בעל חברת קרקעות, והוא כותב לאוסישקין דברים דומים. הוא כותב לגבי איתור מקום לאוניברסיטה ספציפית, הוא כותב ככה: המקום המתאים ביותר הוא הסקופוס. מה זה הסקופוס, אתם זוכרים? הר הצופים. בשל קרבתו לירושלים, אבל בעיקר בשל גובהו, המאפשר לראות את כל ירושלים עם מקום המקדש כמו על כף היד. איפה מקום המקדש? לא אוניברסיטה. זה אל-אקצא, זה לא מקום המקדש. מה אתם מדברים? עם מקום המקדש כמו על כף היד. זאת אומרת, כשאתה רוצה להקים אוניברסיטה, אתה צריך לראות את מקום המקדש, זה ברור, נכון? מובן מאליו. מה הקשר? אין קשר, אבל הקשר הוא כל מה שדיברנו עד עכשיו. אתה רוצה להתחבר לקדם, להתחבר להיסטוריה, להתחבר לעבר היהודי, ואתה רוצה מקום שממנו, אם זה לא הר ציון, לפחות שרואים את הר ציון ואת הר המוריה, ואתה מחובר אליהם. ואז הוא כותב ממשיך ממש באותה מילים: האוניברסיטה שתיבנה שם תהיה נראית בכל מקום בירושלים, הנראות, כן? לרוסים יש בהר הזיתים המגדל, לגרמנים הסנטוריום, ולנו תהיה האוניברסיטה במקום היותר גבוה הנשקף על פני כל ירושלים. כן? אלה דבריו של מנחם שיינקין, שבסופו של דבר באמת הגשימו את עצמם,
והנהלת המייסדי האוניברסיטה בחרו במקום הזה, וכאן הם הקימו את האוניברסיטה. אם כן, הסיבות להקמת האוניברסיטה כאן הם א', התצפית, הנראות מכל מקום בירושלים. הייתה דרך אגב אלטרנטיבה, בקטי אלטרנטיבה בג'אבל מוכבר, שם נמצא היום ארמון הנציב. המקום הזה הוא ממש ברכס, איפה שאתה רואה שם האנטנות. אם תראה את שתי האנטנות בשמאל, אז כך קצת מימין, אז משום מה הנאות לא הכי צפילה היום, אבל אין מה לעבוד בטענות על מזג האוויר, הוא נפלא. אז אם כן, הייתה מחשבה שם, ומשם רואים את מקום המפגש, אבל לא רואים את העיר החדשה. מכאן, מה שהם אמרו, שמכאן גם רואים את מקום המקדש וגם רואים את העיר החדשה. איפה העיר החדשה? תראו איך היא נראית פה. כן, אנחנו רואים את מרכז העיר, את גשר המיתרים, אפשר לראות את הנחלאות, כן, את כל האזור של מרכז העיר, עד קו פרשת המים הארצית, אפשר לראות פה בצורה מאוד יפה. חלק מהמטרה של האוניברסיטה, כן, זה לראות ולהיראות, אפשר לומר, הנראות. אוקיי, אז כמובן שאפשר לעשות פה תצפית מאוד מעניינת וארוכה ומעניינת. אני רק אזכיר את הדברים החשובים, שזה באמת המשך הרכס של הר הזיתים שכבר צוין במכתבים, כן? וכמו שאומרים, להם יש מגדל, להם יש מגדל, ולנו יהיה מגדל הכי גבוה, כן? שלנו יהיה הכי גבוה, ובאמת הקימו את המגדל של האוניברסיטה, שמפה לא רואים אותו, אבל הוא באמת הכי גבוה. יש לנו את המדרון פה, יש לנו את עמק ואדי ג'וז, עמק יהושפט, מקצורים, ואדי ג'וז, כמו שאני פעם קראו לו, ומעבר לו כמובן הר הבית והעיר העתיקה שמתגבה לכיוון המצודה ומגדל דוד. מעבר אפשר לראות את הצד הדרומי, את רכס תלפיות, ארמון הנציב, רחוק אפשר לראות את הצ'יפצ'יק של ההרדיון. ימינה יותר המגדלים של נווה דניאל וגוש עציון, גם של הר גילו, פה למטה האוניברסיטה המורמונית ועוד אילו דברים חשובים. זה פרויקט הסיבולה? אני לא אתחיל להזכיר כדי לא להעליב אף אחד, אז אני לא אזכיר את כל מה שרואים מפה. רוקפלר, מוזיאון רוקפלר ועוד כהנה וכהנה. בואו נאמר את משפטי הסיכום, ניכנס לתוך בית הכנסת, שהוא גם כן סיפור מעניין. הכל מוזיאון זה תשכיב את השמות המגדלים. המגדלים שיש לנו פה אוניברסיטה שרוצה להיות מקדש, ואנחנו נמצאים במבנה בית כנסת שנבנה כמובן בעידן של הקודש 67. בתוכנית של פטרי גדס לא היה שום, לא תוכן שום בית כנסת באוניברסיטה. גם במקדש לא היה בית כנסת. המקדש עצמו זה הדבר האמיתי. אותו דבר כשבאו כשתמינו את הקמפוס החדש, היה המון ידעות שאולי צריך סטודנטים דתיים וכמובן צריך בית כנסת, אבל לא תוכנן משהו ספציפי, עד שבא איזה סטודנט אמריקאי שכתב למשפחה עשירה ממשפחת איך, וביקש שהמשפחה גייסה כסף ובנו את בית הכנסת הזה, והמתכנן הוא רם קרני, כן, אח של עדה קרמי, שהם תכננו את בית המשפט העליון ועוד כל מיני מבנים חשובים ומונומנטליים, גם אוניברסיטה, מבנים אקדמיים. ופה הוא בנה את בית הכנסת בצורה מאוד מיוחדת, שמאוד מתחברת גם לרעיונות שדיברנו עליהם. אומנם, הסנהדרין, בתקופה של אחרי 67 כבר לא מעיזים לדבר על אוניברסיטה כמקדש, אבל בוודאי מדברים על אוניברסיטה שצריכה ליצור דיאלוג עם מקום המקדש. ושאלו פה לגבי הנושא של המבצר, שאחרי 67 הכל נראה פה ככה מבצר, זה עדיין טראומת 48-67, הכל נראה כזה מבוצר, ואתה כמעט, אתה יושב פה, אתה לא רואה את הנוף, ואתה נמצא פה כשאתה בתוך הקמפוס, אתה רק הולך לאיבוד בתוך הפרוזדורים, אבל בכל זאת יש כמה מקומות שאתה יוצא ונפתח אל הנוף, ואחד מהם זה המקום הזה, תשימו לב שהוא בנה את זה כמו מין אוהל, אוהל מועל, כן? עם משהו עם תקרה תלויה, ופה אתם רואים את המשולש הזה, שזה פתח האוהל שדרכו אתה מסתכל. אתם רואים פה את הפירמידה הזאת שמעליי, כן? וכל אחד שנכנס לבית כנסת יודע שמה יש לו במזרח, יש לו את ארון הקודש, ופה אין ארון קודש, יש חלון,
כן? איפה ארון הקודש? אז באמת הוא פיצל את ארון הקודש כדי לפתוח פה את החלון. למה הוא פתח פה את החלון? כי למה אנחנו מתפללים לכיוון מזרח? זה so called מזרח, זה לכיוון, אנחנו תמיד מתפללים לכיוון ירושלים. ירושלים, ירושלים לכיוון הר הבית. אז הוא אומר, במקום לשים ציור של עריות או של בית המקדש, פה יש לי את הדבר האמיתי. אז הוא פותח את החלון, חלון ענק, ויוצר פה אדריכלות מאוד מעניינת. ואולי לסיום... יכול להיות שהישיבה בחצי גורן, כמו סנהדרין. הישיבה פה יש פה צורה של, גם של צורה של מנורה בעצמה, היא צורה שמזכירה קנים של מנורה, והנמוך פה שזה ממעמקים קראתיך, כן, הצורה הזאת. יש פה עוד כל מיני אלמנטים, השילוב הזה של עזרת נשים, שבעצם לא יודעים לבנות בכנסת משתף או לא משתף, אתם יודעים, יש פה כל מיני סטודנטים גם מכל מיני ארצות ומכל מיני זרמים, אז עשו פה משהו מאוד כזה שעזרת אנשים, בזמן התפילה, אנשים הם ממש, הם אינם מופרדות, אבל הם חלק מהחלל, מהאולם. ובכל אופן, אני רוצה לחזור לשאלה המקורית של הרעיון הזה של אוניברסיטה כתחליף למקדש. האם היא רק מטאפורה של מקדש או תחליף אמיתי? האלמנט הזה, ולראות שאנחנו רואים שני הרבנים הראשיים שותפים לפשע ולמחורים לטקס פתיחת האוניברסיטה, אז באמת אני התחשבתי על העניין הזה, וראיתי שהרעיון הזה שבית המקדש העתידי לעתיד לבוא, הוא לא יהיה במתכונת של בית המקדש שמוזכר בתורה, אז זה כבר, גם חז"ל כבר עסקו בשאלה הזאת. ואחר כך הרמב״ם בספרו במובן אז אפילו הוגה מודרני כמו הרב קוק עוסקים בשאלה הזאת, מה יהיה באחרית הימים הזאת שאנחנו מדברים עליה? ואני רוצה באמת בציטוט קצר מאיזשהו מדרש שמתאר את הרעיון הזה של מה זה בעצם, מה יהיה בעצם אחרית הימים. אז אנחנו הנה אני מסיים. אומר מדרש תנחומה במילים הבאות: פעם אחת היה רבן יוחנן בן זכאי יוצא מירושלים, והיה רבי יהושע הולך אחריו וראה בית המקדש חרב. אמר רבי יהושע: אוי לנו על זה שהוא חרב, מקום שמחפרים בו אבונותיהם של ישראל. אמר לו: בני, אל יראה לך, זה אותו רבן יוחנן בן זכאי שמבקש את יבנה, כן? אל יראה לך, יש לנו כפרה אחת שהיא כמותה, ואיזו היא? זו גמילות חסדים, שנאמר: כי חסד חפצתי ולא זבח. זאת אומרת, הוא מביא את את הפסוק ממיכה, חסד חפצתי ולא זבח, והופך אותו למין פסוק לכתחילה. יש לנו חסד, עכשיו אפשרות לחסד במקום זבח, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ומדרש מקביל, אמר להם הקדוש ברוך הוא: אם מבקשים אתם שיתכפר עליכם, היו משמרים תורתי, ואני מעלה עליכם כאילו עשיתם לפניי קורבן. ומניין? שכתוב: וזאת התורה, לה עולה, לה מנחה ולה חטאת ולה אשם ולמילואים. אל תקריא לה עולה, אלא זאת התורה, לא עולה ולא מנחה ולא חטאת, לה בערבית זה לא, כן? לה אשם ולה אשם, לה מילואים, אלא זאת התורה. זאת אומרת, יש לנו חזלים מאוד אמיצים שאומרים כמו הנביאים, כן? לה מי יקש את מכן רמוס חצריי, כלומר, הזבחים פספסו את העיקר. וחזל אומרים את זה בלי כחל וסרק. ואז בא הרמב״ם במורה נבוכים ואומר שהקורבנות היו שלב בהתפתחות של האדם. ובא הרב קוק ואומר שלעתיד לבוא לא יהיו קורבנות מן החי אלא רק מן הצומח. אגב, זה מאוד אקולוגי. זאת אומרת שאנחנו רואים שהרעיונות האלה מחלחלים, הם לא איזה רעיונות כופרניים, אלא רעיונות שנמצאים גם בתוך, נקרא לזה, המחשבה היהודית של שלומי אמוני ישראל. למרות שזה מעורר הרבה פעמים ויכוחים ואי נוחות, ובין אלה שעולים להר הבית, לא עולים, נשות הכותל, כן, הוויכוחים האלה בין המוחשי לבין הרעיוני נמצאים תמיד לכל אורך ההיסטוריה היהודית, שהשם ישראל הוא לא במקרה צירוף של המילים נלח ישראל, כלומר שרית עם האל, אתה נלחם עם האל, כאשר האל זה משהו הטבע, משהו המקובל. אז מה שבעצם רציתי להדגים לכם בסיור הזה,
איך מקימי האוניברסיטה העברית לקחו את הרעיונות האלה של לקחת ולעשות סובלימציה של רעיונות קדומים ולשלב אותם בלי להתבייש, לא מצד זה ולא מצד זה. כלומר, לא להתבייש להשתמש במקורות, אבל לא להתבייש מצד שני גם לעשות איתם, לא להחזיר אותם כמו גרעינים, אלא לעשות מהם עוגה, כמו שאמר אותו מדרש, להפות אותם ולעשות מהם דברים יפים. ולא נותר לי אלא לאחל שמנהיגים ומנהיגים ומחנכים יעשו כמו מקימי האוניברסיטה העברית ויעשו שימוש במקורות היהודיים בלי לפחד להמשיך ולפתח אותם. תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום, תודה רבה לך.